שלום וברכה מוריי ורבותיי, יום חמישי היום של שלום הבית שלנו. כלאיים זה דבר שמאוד לא מוצא חן בעינינו. לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו, רק שני שברים או שני חמורים. כי אם אתה מערב שתי כוחות יחד, זה ברור שאחד מהם סובל, אחד מהם חזק יותר, אחד מהם יכול יותר, והשני נכשל והולך אחריו בצורה קשה. מה קורה בבניין הבית היהודי? האם באמת הגבר אמור להחליט? האם באמת כל מה שהאישה מבקשת זה מה שצריך לעשות? הרי לכאורה לקחנו פה שתי כוחות שכל אחד מהם אחראי על משהו אחר. כל אחד מהם מוצלח במשהו אחר. כל אחד מהם יכול ואפילו כמעט כביכול, כל יכול במשהו אחר. איך אנחנו מעניקים לשניהם את הזכות להנהיג יחד את הבית? אנחנו לא אוהבים בעל שעושה רק מה שבא לו. בדיוק כמו שאנחנו לא אוהבים אישה שעושה רק מה שהיא רוצה. אז מה המתכון האמיתי לחיים מאושרים? שימו לב טוב מוריי ורבותיי, בעל זה שכל ואישה זה רגש. את שניהם צריכים בכדי לבנות את הבית, ושניהם צריכים האחד להסתכל לכיוון השני ולקבל את הסכמתו להמשך ההצלחה. איפה הבעיה שלנו? כאשר כל אחד משתמש בכוחו בלבד להוביל את הבית. שם זה איסור כלאיים. אבל כאשר כל אחד מסתכל על השני ומנסה לעשות טוב לשני, ולהפוך את העולם בכדי שהבית וההתנהלות שלו תמצא חן בעיני בן הזוג, באותו רגע מדובר אמנם בכלאיים, אבל לא בכלאיים שכל אחד מושך לכיוון אחר, אלא בכלאיים שכל אחד מושך לכיוון האחר. בכלאיים בו כל אחד מביא את כל הכוחות שלו בכדי לגרום לשני להיות מאושר. בכלאיים חיוביות לראשונה בהיסטוריה, בהם מותר לנו לומר, קחו שתי כוחות נפרדים ותיתנו להם להוביל את הדרך. במושגים שלנו זה כמו ההגה והמנוע. שניהם לכאורה לא יכולים להיות מחוץ לשרשרת של הכלים ששייכים לרכב. לא ייתכן שהרכב ייסע בלי הגה ולא שייך שהרכב יהיה לו מנוע. אבל כאשר שניהם מתאחדים יחד למען מטרה מסוימת, אין רכב מושלם וטוב מזה. זה בדיוק מה שקורה בחיי הבית התקינים שלנו. כאשר ההגה והמנוע עדים ואחראים למטרה משותפת, שם נמצאת ההצלחה הגדולה. אבל כאשר כל אחד מושך לכיוון שלו, אוי ואבוי לרכב ואוי ואבוי לבית. בהצלחה רבה לכולנו וברוכים תהיו.